כן? אז אנחנו עוד פעם, תלמוד 10 ספירות, חלק א', הגענו לסוף עוד ב', אבל אני מתחיל עוד פעם מקום מאות א'. דה כי תרם שנאצלו הנאצלים ונברו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא כל המציאות. ולא היה שום מקום פנוי בבחינת אוויר ריקני וחלל, אלא היה הכל ממולא מן אור אין סוף פשוט ההוא. ולא היה לו לא בחינת ראש ולא בחינת סוף, אלא הכל היה אור אחד פשוט שווה בהשוואה אחת, בוא נקרא אור אין סוף. אז דיברנו כבר שזה המצב של מלכות ואין סוף. ספירת המלכות שמלאה באור ולא עושה סוף על האור, אלא מגבלה על האור. זה המצב לפני הצמצום. וכאשר עלה ברצונו הפשוט לברוא עולמות ולהציל הנצלים, להוציא לאור שלמות פעולותיו ושמותיו וכינוייו, אשר זאת הייתה סיבת בריאת עולמות, ואז צמצם את עצמו אין סוף בנקודה האמצעית אשר בו. אז הסברנו, ושוב תראו את זה באור הפנימי, באות ב' בסוף, מה הכוונה עלה ברצונו הפשוט. הכוונה, כשעלה פירושו שנתעלה בזיכוך ודריקות על ידי שהקטין וצמצם את שיעור הרצון לקבל הטבוע בו כדי להשוות צורתו לאור העליון. אף על פי שהרצון לקבל שבין סוף הנקרא מלכות דין סוף או שמו, לא היה לו שום חיסרון בדביקות עם אור העליון בחמת שינוי הצורה שבו, עם כל זאת קשט את עצמו להשוות צורתו לאור העליון. אני אסביר. אנחנו אמרנו שיהיו כמה בחינות, כתר, חוכמה, בינה, תפארת, מלכות ומחשבת הבריאה, שהמצב הזה גרם להתפשטות האור והסתלקותו, שעל ידי זה נברא הכלי, שזה ספירת המלכות, שספירת המלכות עניינה שהיא רוצה ומשתוקקת לקבל את האור העליון. ספירת המלכות הייתה בדבקות לגמרי, היא קיבלה את האור, אור זה שפע שנמשך מעצמותו יתברך. אור זה רק כאשר יש כלי שמשיג את אור, אפשר להגיד את השם אור, כי בעצמותו יתברך אין לנו השגה. ספירת המלכות קיבלה את כל האור, והייתה בדבקות, בתענוג אינסופי. בדרך כלל, כשאדם בא ונותן מתנה לשני, ברגע ראשון הוא יכול לקבל, אבל לאחר מכן, הוא פתאום מבין שהוא מקבל, ואז הוא בא ומחזיר את המתנה. בהתחלה הוא נתון תחת שליטת המקבל, אבל כשהוא עם עצמו ומבין שהוא בעצם מקבל, לא נעים לו עם המצב הזה, ואז הוא בא ומחזיר. כאן, אותו דבר היה בספירת המלכות. היא קיבלה את כל האור, אבל היא הרגישה שהיא מקבלת בצורה מסוימת, והיא חשקה לקבל בדבקות גדולה יותר, וזה נקרא קישוט. היא לא הייתה חייבת, לא היה מעלה ומטה בחשיבות, אף על פי שהיא כל כולה היה רצון לקבל, בכל זאת היא הייתה בדבקות. אז זה אומר שמה שהיא רצה להוציא לאור שלמות פעולותיו ושמותיו וכינויו. שמות וכינויים של הקדוש ברוך הוא זה התגלות אלוקות, התגלות אור, שזה נקרא גלות אלוקות. ולהוציא לאור שלמות פעולותיו, מטרת הבריאה זה לטיב לנבראיו. וכאשר ספירת המלכות, היא רצתה שהפעולה הזאת של לטיב לנבראיו תהיה בשלמות, שלא יהיה נעמה דקיסופה, שלא תהיה בושה, החליטה לצמצם את עצמה, החליטה לא לקבל בדרך הזאת, אלא בדרך יותר נעלה, לא להיות בהופכיות עצורה מהשם יתברך, מאור שמתפשט ממנו שכולו רצון להשפיע, אלא להשוות את הצורה. והיא עשתה את זה מתוך קישוט. לפני שאני אמשיך, אני אגיד דבר, נקודה חשובה מאוד לנו לחיים, שווה יותר ממיליארדים, מי שיישם את מה שאני אומר. הרצון הזה, רצון לקבל, הוא מוטבע בנו. ספירת המלכות, בחינה הדלת הזאת, מוטבעת בנו. אדם נולד עם זה. בצורה יותר מתוקנת, שנימד בהמשך.
איך אדם מגיע לשמחה? איך אדם מגיע לשמחה? התורה אומר, נשמחת בחגיך, שבוע ימים להיות בשמחה. אחד אמר לי, קרה לו דבר כזה, לא עלינו. אחד זה, אחד אמר, ממש, היה לו דיכאון. יש אנשים שיהיו בשמחה. אבל לפעמים לא רואים אנשים כל הזמן בשמחה. לפעמים אתה הולך ברחוב, אתה רואה אנשים לא שמחים. שומרים תורה ומצוות, אבל הם לא שמחים. אבל תמיד פיקודי השם ישרים, משמחי לב. אז למה אנשים לא שמחים? למה אנשים לא שמחים? שימו לב, יש בנו מוטבע הרצון לקבל. הרצון לקבל, העיקרי של האדם, זה לקבל חשיבות מבני האדם. להיות חשוב אצל בני האדם. לדוגמה, אדם נמצא בבית, לבוש. דופקים בדלת. הוא בא לפתוח את הדלת, ולפני שהוא פותח, הוא פתאום מתחיל להסתדר. או האישה, מסדרת את הכובע, מה קרה? עכשיו היית בבית. מה השתנה? לא, מה יחשוב על השכן? או אדם, נניח, גם זה צריך לדבר, כועס על הילד שלו. אז הוא עושה לו טוב. הסביר לו פעם ראשונה, ניסה עוד פעם, עוד פעם. בסוף חוסך שבטו, שונא בנו, אין ברירה, צריך לתת מכה נדודה, מכה חינוכית. הוא ייתן לו, בבית הוא ייתן. שם הוא נמצא באמצע הרחוב. הילד עשה אותו מעשה. הוא ייתן את המכה? לא. מה יגידו אנשים? איך אני אתפס ביניהם? אחד שמכה את הבן? לא, זה לא מתאים. וכן על זה הדרך, אם אדם מסתכל בכל רגע נתון בחיים שלו, כל הזמן הוא חושב איך אני נתפס בעיני אחרים, מה הם חושבים עליי בכל רגע. זה טבע אדם, זה טבע אדם שהוא בסיס של רצון לקבל. והתענוג הגדול ביותר שיש לאדם זה לקבל מעלה וחשיבות מבני אדם. הוא נהנה אולי מאוכל, הוא נהנה מאוד דברים, אבל התענוג הגדול ביותר זה לקבל מעלה וחשיבות. לכן כל הדברים שלו הוא עושה בתור עבד עבדים. הוא אומר, אני חופשי, אני עושה מה שאני רוצה. מה אתה עושה מה שאתה רוצה? הכל אתה עושה לפי הסביבה. מה יחשבו עליך? בכל פרט, זה בין בני זוג, בכל דבר, בכל דבר. גאווה זה סניף, אני מדבר על השורש, הרצון לקבל. הרצון לקבל ודאי זה גאווה, זה אהבה עצמית, זה אגואיזם. זה ודאי. אבל הנקודה הזאת, מה גורמת לאדם? שימו לב, מה קורה? האדם כל הזמן מתמקד בחיסרון, במה שחסר לי. מה חסר לי? הערכה מהציבור. אני צריך חשיבות. מעלה מהציבור, זה חסר לי. אז מה קורה? הוא מתמקד בחיסרון. איך אני נתפס בעיניו? איך אני נתפס בעיניו? אם אני אתנהג ככה, מה הוא יגיד עליי? אם אני אדבר ככה, יש אדם, הוא מדבר, אדם פשוט כמוני מדבר, אתם רואים, בקושי, לא יודע, מדבר, יוצא ככה, יוצא ככה. יש אדם, מדבר כמוני, נורמלי. פתאום, קשר אליו איזה אדם חשוב, כן, מה אתה אומר? טוב, מה, הדיבור שלו משתנה? מה קרה? מה השתנה? לא, איך אני נתפס בעיניו? יש כאלה אפילו שהוא נוהג, אז הוא נוהג בצורה מסוימת, נניח קצת פרועה. יושב לידו איזה אדם, נניח אדם חשוב, פתאום הנהיגה שלו משתנה. הוא ככה עוצר, מסתכל, בהרשת חשיבות. למה? איך אני נתפס בעיניו? כל הזמן האדם עבד. מה לא טוב לך? תהיה אתה. מה לא טוב איך שאתה מדבר? מה לא טוב איך שאתה נוהג? אם ככה צריך, אז תהיה אתה. אז רואים מכאן שאדם עבד עבדים. מה קורה, שימו לב? הוא מתרכז, הוא מתמקד בחיסרון. מה החיסרון?
חסר לי הערכה מהאנשים, חסר לי לקבל מעלה וחשיבות מאנשים. הוא מתמקד בחיסרון. כשאדם מתמקד בחיסרון, הוא לא יוכל להיות שמח לעולם. למה? תמיד יהיה חסר. יש לו מנה, רוצה 200, לא יעזור כלום. תמיד יהיה חסר, תמיד האדם הזה לא ישמח. ואם היה לו ביזיון, עוד ביזיון בציבור, והוא חשוב לו המעלה והחשיבות בין האנשים, גמרת אותו לשבוע. הייתה לכם דוגמה. המרצים יש להם ניסיון בדבר הזה. סיפרו לי כבר כמה. בא אדם נותן להרצאה על דרך המשל, יש לה עכשיו בשיעור, בהרצאה, באו 300 איש. יפה. ברוך השם הוא יוצא, אני מוצלח. ברוך השם, אני יודע לדבר, אני מושך קהל, זה יפה מאוד. טוב, מה קורה בשיעור הבא, באים 150 איש. 150 זה מכובד, זה הרבה אנשים. הוא אוכל את עצמו, אוי ואבוי. בטח לא אוהבים אותי, בטח אני לא יודע לדבר, בטח אני לא מעניין אותם. אם יש לו איזה שניים נרדמים, אם הוא תלוי בדעת אחרים, נגמר, באמצע שיעור הוא כבר עובד, מדבר, אבל מתחיל לשאול מחשבות אחרות. איך אני נתפס, איך אני מרצה, איך אני מדבר. האדם הזה מסכן, הוא מסכן, הוא תלוי בדעת אחרים, הוא מסכן. הוא כל הזמן ביסורים, רודף אחרי החיסרון, הוא כל הזמן ביסורים, לעולם לא יהיה בשמחה. עם מידות מקולקלות, אי אפשר להיות בשמחה. כלומר, אם אדם שם דגש על החוסר, על האין, אותו דבר, בחינוך ילדים. בחינוך ילדים, נניח, אדם רוצה שבן שלו יהיה תלמיד חכם. לא מסכן, זה הילד הזה בן 3, הוא לא מתנהג כמו תלמיד חכם. אז אבא כבר כועס. מה זה? מה ככה מתנהגים? שב, הרב עובדיה בגיל שלך כבר היה, אף פעם הוא לא הלך לשחק. מה זה הדבר הזה? מה הוא עושה לילד? הוא כל הזמן מתמקד בחיסרון. אתה מתמקד בחיסרון, אתה מחבא אותו. מה עושה אבא חכם? מתמקד במה שיש. תחזק את היש, אתה מאיר אותו. הוא יצמח, אז הוא יכול לצמוח. אם אדם יתמקד ביש, הוא יהיה בשמחה. תראה מה יש לי. אדם מודה, ולכן צריך להודות כל דבר הקדוש ברוך הוא. אם אדם יתמקד בחיסרון, תמיד הוא יהיה בצער. מה העולם חושבים? תראה, לא, זה לא נוח לי. תבוא לי שיעור עכשיו, 4 בבוקר. אה, זה קשה, זה פה, זה לא... מה הוא חושב? על עצמו, על החיסרון, על הרצון לקבל. אני זוכר, עוד לפני 20 שנה הייתי הולך מבני ברק בערך. הולך לתל אביב בצהריים, פעם גשם, פעם שמש, פעם זה, בערך שעה הליכה. הולך ביום שבת בצהריים, עושה שם שיעורים, לפני מלחה, סוד השלישי. היו כאלה, אמרו לי, אתה פרייר? אתה עולה, תנוח, חורף, נשאר במיטה עם שמחת פוך, תנוח עם האישה, עם הזה. אני אמרתי לעצמי, הם לא מבינים. הייתי הולך ומגיש, הנה, אני מזכך את הרצון לקבל. פועל, זה נקרא, מלכות צמצמה את עצמה, מצמצם את הרצונות, וזה אתה מתקדם. אחרת האדם לא מתקדם. מה הפתרון? מי שרוצה להגיע לשמחה, תיעשה מה שאני אומר. עכשיו שבוע ירשום, הנה פה, עשיתי את הפעולה כי היה חשוב לי הברכה שלי בעיני האנשים. פה רציתי לקבל מעלה בחשיבות. וכן לזה הדרך. למה לרשום? כשאדם ראשון רושם, הנפש מוציאה לפועל את הדברים. בסוף היא תוציא, בסוף היא תסלוד מזה, היא תגאל מזה, ואז אדם יוכל להיפטר. אחרת אני יכול לדבר פה, כמה שאני אדבר, שום דבר לא ישתנה. אדם יגיד כן, כן, הוא צודק, הוא צודק, כמה ברע, זה ראש הכולל, צודק, צודק, אבל זה גם משכנע, אבל הוא יצא החוצה, הוא לא יוכל לזוז מילימטר. עד שאדם לא יחליט לעבוד, והעבודה הזאת זה עבודת חיים, זה לא עכשיו איזו תקופה.
בהתחלה קצת קשה, כשאדם מתחיל לעבוד בהם ניסיונות יותר גדולים, אבל לאחר כמה זמן, אדם הולך לרוץ מרחק, יש קושי בהתחלה. אחרי מרחק מסוים, זה כבר נהיה שמחה, תענוג, לא מרגיש קושי. אותו דבר פה. ואז אדם צריך להתמקד שכל המעשים יהיו לכבוד השם יתברך. הכל. אישה הולכת מתלבשת, הולכת לחתונה מתלבשת. לא בגלל מה יגידו החברות שיסתכלו עליי שאני לבושה יפה, אלא לכבוד השם. אדם, אברך, לובש, כובע, חליפה, לא בגלל מה אנשים יחשבו עליי. אני מרבה באיזה כבוד שמיים. כל דבר עם אדם, תעשה את אותן פעולות. אדרבה, אם אדם יחשוב על כבוד השם, הוא יעשה עוד יותר. אז כבר בתוך הבית יש כבוד השם, בכל מצב, יחשוב מה מרבה כבוד שמיים, מה מרבה כבוד השם. אדם שיתמקד בדבר הזה, אז בשמחת תורה, אני הייתי גבעת שמואל שם את הציבור, ציבור גדול, ואני עם הקפות, אני מעכב, שמחים, רוקדים, וידעתי כבר מראש, יש כאלה תמיד, אתם יודעים שהם רוצים להיות בהמה, רוצה, תגמור אומר את ההקפות, את התפילות, נלך לישון, לאכול, עייפים, עוד מושן הרבה, לנושן הרבה. אבל זה מי שיש לו בעיה עם היצר שלך לטפל בזה, אבל עשינו עד שעה 3:30, הקפות, ריקודים, צורה שמחה ביותר. כולם אחרי זה שבוע לא יכולים לזוז. מהבוקר, כן. עד היום אנשים לא נרגעים. לא נרגעים. יש אצלי גיטריסט אחד, כפיר גואטה, או אחד הטובים בארץ. כל הלהקה שלו, שלמה כהן, הזמר, זה. מה קרה לך? אתה משגע את הלהקה, אתה מבעיר אותם כל הזמן. הוא אומר, אני לא נרגע בשמחת תורה. עבר שבוע וחצי. למה? אדם רצה להרבות כבוד שמיים. עשה, נתן את כוחות, נתן יגיעה, יש לענות. שהאדם נותן הפוך ממה שהעולם חושבים. האנשים כל הזמן חושבים על עצמם. איך זה מסתדר לי? אתה אומר לי לעשות את זה, איך זה מסתדר לי? האדם הזה יהיה לא יהיה בשמחה לעולם. לא יהיה בשמחה. הוא כל הזמן מנסה שיסתדר לו, מתמקד בחיסרון, ברצון לקבל, לעולם הוא לא יהיה בשמחה. אדם שמתמקד בהשפעה, להרבות כבוד שמיים, אדם תמיד מתמקד במה שיש, האדם הזה יהיה בשמחה. השמחה הפנימית תבער בו, גם אם הוא יסתיר אותה. היא תהיה בפנים בוערת. זה הנקודה המרכזית שאנחנו מדברים פה עכשיו, שמלכות צמצמה את הרצון לקבל. לומדים, כשלומדים קבלה בהבנה, אז יש בזה הרבה השלכות שמבינים, יש בזה השלכות לחיי יום בעבודת השם, שזה הדבר החשוב. יש כאלה שלומדים, לומדים את הספירות, את ההשתלשלות, יותר זמן קצר עד היום יכול ללמוד את זה בעל פה. לא מבינים, לומדים ככה. בצורה הזאת חסר עבודת השם, שלא מבינים. פה אנחנו לומדים כדי להגיע יותר לדבקות. זו בעצם המטרה. זה לא אוניברסיטה לדעת איזשהו ידע סתם מבחינת ידע. מה זה הקישוט? היא קישטה את עצמה, מה פירוש? בא איזה אחד עולה מרוסיה, והעולה הזה עם 8 ילדים, שלחו אותו לאיזה מושב, אמרו לו, אתה צריך לקנות דירה 50,000 שקל. או, אני יודע, היום זה מיליון. לא, מאיפה יביא כזה סכום? איפה? ניסה פה, ניסה שם מאפשר, הלך לרב של המושב, אמר לו, אתה יכול, איך אפשר, מה עושים? אמר לו, תן, אני אטפל בזה. בא הרב ביום שבת, התחיל לדבר, מסביר, יש פה משפחה, 8 ילדים, אין להם דירה, התחיל לבכות הרב, וכל אחד יתרום, עושה התרמה, דיבר עוד פעם, עוד פעם, רוצה שבת, יש 50,000 שקל. נו, יש דירה. אחרי 6 חודשים, הרב עוד פעם עולה בשבת. עוד פעם, צריך התרמה 50,000 שקל. למה? תראו, הרבנית הלכה בחנות, ראתה תכשיט יהלום, שווה 50,000 שקל. היא רוצה את יהלום. התחיל לבכות, מי תורם? מי זה? אף אחד לא תורם. מה לא תורם? רשעים? לפני 3 חודשים תרמתם, מה קרה? אמרו, זה היה צורך הכרחי.
פה זה קישוט, זה לא הכרחי. אז אם זה לא הכרחי, מה פתאום שנתרום? מלכות, אנחנו קוראים לזה, עשתה קישוט. לא היה משהו שהכריח אותה. היא לא הייתה בחיסרון, היא לא הרגישה חיסרון. כל האור היה בתוכה, הייתה בדבקות. זה שהיא בהופכיות צורה, שהיא רצון לקבל, והמעציל הוא רצון להשפיע, לא היה בזה חיסרון. כל הטוב והעונג היא הרגישה, אלא החליטה לקשט את עצמה. זאת אומרת, להגיע ליתר דבקות, בצורה לדמות לאור שמאיר בה. כדי, הוא אומר פה הארי, לברוא את העולמות ולהציל את הנאצלים, כדי להוציא לאור שלמות פעולותיו ושמותיו וכינוייו. זאת אומרת שהקבלה תהיה יותר בשלמות, שלא תהיה מעין אי נעימות בקבלה, איזושהי בושה, מעין בושה קלה ביותר, שלא תהיה. לכן החליטה לצמצם את עצמה. אחרי הצמצום, יש כבר הרבה מדרגות. מה? זה חיסרון, יש לה בושה. אם היא הרגישה איזו בושה, אפילו כל שם. לכן אמרתי, היא לא הרגישה בושה, גם בספר שלי הדגשתי, מעין הרגשת אי נעימות. זאת אומרת, זה לא הייתה בושה, אבל עצם זה שהיא רואה, אני שונה מהמעציל. אז הדבר הזה, כמו שאמרנו שספירת הבינה, מה היית הבינה? אור את החוכמה העיר בספירת החוכמה. היה את כל אור. אבל הרצון לקבל רצה להשתוות לאור. כמו אדם שבא לרב גדול, פתאום הרצונות נעלמים, הוא פתאום מקבל חשק להתמיד, לגדול בתורה. הרצונות משתנים, יש לו יותר פתאום רצון להשפעה. אז אותו דבר, מה בינה נולדה? אור לחסדים ישפיע כל מה שיש לה. מלכות, אותו דבר. אבל מלכות זה מצב שונה. כי מלכות כבר מקבלת עם השתוקקות ויודעת שמטרת הבריאה זה לקבל, להיטיב לנבראיו. לכן הרצון לקבל את זה הוא דבר הכרחי. הרצון הזה, על ידי זה אפשר להגיע להיטיב לנבראיו. המשל שדיברנו על האורח. הרב ציין לגבי הנושא של עבודת השם, לעשות הכל לכבוד השם יתברך. הרי בראש כותרת, הרב מדבר על לעשות עבודת השם לשם שמיים. הרי הרמב״ם מציין שישתדל האדם בכל ימי חייו לפחות שיעשה מצווה אחת לשם שמיים. ודאי שהכל צריך להיות לשם שמיים, אבל אפילו הרמב״ם ציין שזה לא דבר פשוט. אז איך אנחנו כאנשים פשוטים בדורנו יכולים להגיע לכזו דרגה? זו עבודה של שנים, להגיע למקום שאין. הוא שואל טוב, הוא אומר, תראה, אתה אומר לנו לעשות שם שמיים, מה זה לשם שמיים? אני עכשיו מעביר את השיעור על מנת לעשות נחת רוח לבורא. לא בשביל שכר ולא בשביל שום דבר, אלא בשביל לעשות נחת רוח לבורא. נו, זה דבר קל? מישהו פה היום למד בשביל לעשות נחת רוח לבורא? מישהו שהיום נכנס לכולל, התיישב, אמר, זאת השם, עכשיו אני אעשה לך תרוח לבורא. מישהו חשב על זה? לא. למה? אדם מרוכז בעצמו. הרצון לקבל אדם, כל הזמן אמרנו מרוכז בעצמו. בא אדם אמר, איך הכי נוח לי לשבת, ללמוד, מה אני אלמד שאני אהנה, מה כדאי? מישהו חשב פעם, מה כדאי שאני אלמד בשביל לחזק את הכולל? לא. מה אדם? מה טוב לי? מה הכי טוב בשבילי? אני אעשה הכל, אבל מה טוב לי? האדם מרוכז בחיסרון, הוא לא יהיה שמח. אדם, ברור שזה אתם, אני אמרתי שככה אדם נולד, אבל אתה נולדת להשתנות, לתקן. אנחנו לא נולדנו להישאר אותו דבר. בשביל מה התורה והמצוות? התורה והמצוות זה אמצעי כדי לשנות את אותו טבע. כי אם אדם לא ישנה את אותו טבע, הוא לא יגיע לענם. משל הדבר. מלכות אמרנו צמצמה את עצמה. מה פירוש שהיא צמצמה את עצמה? החליטה, אני לא רוצה לקבל בדרך הזאת. רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. מה זאת אומרת? יש כאלה שצמים בערב ראש חודש. אומרים סליחות, אשכנזים נוהגים. יש גם צמים. בא אדם יום לפני זה מתלבט. אני עצום או אני לא עצום? בסוף הוא מחליט, אני עצום. מהרגע הזה חל עליו איסור לאכול את אוכל. עד הרגע הזה הוא יכל לאכול, אין איסור באוכל עצמו. אבל עכשיו שהוא החליט, הרצון שלו הפך את האוכל לאיסור.
הרצון של המלכות לקבל בדרך יותר נעלה הפכה את השימוש ברצון לקבל לאיסור. רשעים בחיים נקראים מתים, האור לא מאיר. מי שפועל על בסיס רצון לקבל, לעולם לא יאיר באור. לא יהיה בו אור התגלות השם, את התענוג האמיתי לעולם לא יהיה לו. אז מה ניתן לנו? התורה ומצוות כדי לזכך את אותו רצון לקבל. מה פירוש לזכך? המשל של האורח. הרב פריאוף הגיע לרב אליושיב, והרב פריאוף היה איזה יומיים מקום, כשרות, רבנות עזה וכולי, לא אכל כלום. בא אחרי יומיים, נו, הרב אליושיב, רואה כזה אורח חשוב, מוציא כאלה אלונים ומפור, אמר, מסכי הרבים, אמר לשתות ישמי, מערילו שעשיעו גוד, בא לזה שמהר תפתחי, עשתה הרבה אוכל טוב, עוגות, בשרים וזה. בא רעב, הרב פריאוף רעב, ומסתכל על האוכל, אומר לו, רב אליושיב, בכבוד, תאכל. אומר לו, לא, לא, לא תודה. מתבייש, לא תודה. לא, תאכל, בכבוד, תאכל. לא, לא תודה. בפנים הוא אוכל את עצמו. לא תודה. הרב אליושיב לא מבטר, זו הכנסת תאוכים, זו הכנסת תאוכים. מתחיל להפציר בו. תזכה אותי, תברך, תתקן את הקירות, תתקן את הזה, תעשה לי חסד. בסוף הוא רואה שאם הוא אוכל, הוא עושה לו חסד, הוא עושה לו נחת רוח. ואם הוא לא אוכל, הוא מתאכזר. אז הוא מחליט לאכול לפי השיעור שיעשה לו נחת רוח, לא יותר. כל עוד הוא רואה שזה עושה לו נחת רוח, הוא אוכל. ולכן, הוא בעצם מקבל את התענוג בזכות רצון להשפיע. אבל הוא נהנה, כן, נדר ברוחני, הרצון לקבל לא נעלם, אלא התהליך הזה זה תהליך שגרם לו להתקדם, להגיע למצב של השפעה, לכן האור יכול להאיר בתוכו, לכן הוא יכול לקבל, ואז הוא נהנה, הוא יכול לבוא וליהנות בזכות ההשפעה. עכשיו, מה הייתה השאלה? איך הם מגיעים לזה? זה לא דבר פשוט עם מה שהרב... לא, אז עכשיו, נכון, עכשיו רק רגע נסיים כבר עם זה. מלכות הבינה, עכשיו, אם יבוא הרב פריאוף, הרב אליושיב, אחרי סעודה, אומר לו, תשמע, תאכל. אומר לו, יחד, אמת, אם אני אוכל עכשיו, זה אכילה גסה. עובר על ההלכה. איזה אורח זה? זה אורח? אל תבוא יותר טוב. איזה אורח זה שהוא לא רעב? מתי בעל הבית נהנה? שהוא רעב ואני מהנה אותו. אני גורם לו תענוג, אז הוא נהנה. אחרת זה לא. מלכות מבינה, אני צריכה את הרצון לקבל. אבל בשביל לעשות נחת רוח לבורא, אני צריכה לקבל, רק מה? על מנת להשפיע בדרך יותר נעלה. ואז עשתה כמה תיקונים להגיע לזה. אבל כדי לעשות נחת רוח לבורא, אני צריכה לקבל. מה יותר נחת רוח? אם אני צם, אני מתנזר, צם, עושה צום. לא רוצה ללמוד בעולם הזה. או אני אוכל. לא לשם הנאה האישית שלי, כי זה עושה נחת רוח לבורא. ודאי שהמדרגה לאכול או ליהנות, אבל על מנת לעשות נחת רוח באמת, לא בשביל עצמי, היא הרבה יותר קשה, הרבה יותר גבוהה. זו התכלית. עכשיו מה שאת אומר שהדבר הזה הוא קשה, זה יש לנו עבודת חיים. לא, זה לא קשה. עד 120. אני כתוב, מתוך שלא נשמע יבוא לשמוע, זאת אומרת שכל תהליך שאדם עושה, בכלל נגיעו את עצמיות עם אותו, אפשר להגיד שזה לא קשה. כל תהליך שאדם עושה חייב להתחיל משלא לשמע אין קפיצת מדרגה. אין דבר כזה. אין דבר כזה שעכשיו אני אתן שיחה, מחר האדם יוצא, הוא נהיה לשמע. אלא מה עושה הלימוד הזה? הלימוד הזה זה סימון מטרה. אדם מבין למה הוא צריך להגיע. ומכוון, כמו שאמרת לכם שהייתי הולך לתל אביב, הבנתי שזה בעצם הדרך. הלימוד, המטרה, תורת הקבלה באה לעבוד על הרצון לקבל, לזכך את הרצון לקבל, זו המטרה. רק אדם שזכך את הרצון לקבל, לא יהיו לו איסורים. כמה שאדם יהיה מונח יותר ברצון לקבל, יהיו לו יותר איסורים. דוגמה, הוא לא מקבל מעלה וחשיבות מהציבור, הוא באיסורים. בכל דבר קל, הוא לא קיבל הערכה מאשתו, איזה לעבור, הוא באיסורים. ברגע שהאדם
מתמקד בחוסר, הוא יהיה ביסורים. מתמקד במה שיש, מודה על מה שיש, הוא מגיע לשמחה. כשהרב אמר מה שהרב אמר, אני יותר קשה, אני נראה יותר קשה. כי צריך לעשות רק לשם שמיים. פה אני גם נהנה. הענה צריכה להיות עצמה לשם שמיים, כל כולה לשם שמיים. לא שכח, איך אפשר כדור, אני נהנה. זה ככה, שים לב. איך נהנה? אני אסביר לך. כשאוהבים, עושים על מנת לעשות מחת רוח לשני. אדם שיגיע למדרגת, כל עולם אומר לך צדיק, אל תאמין. למה אל תאמין? רואים אותי איך אני מתנהג, ואני זה, ואני ברוך השם. לאהבת השם הגעת? אהבה באמת אהבת השם? בוער בך אהבת השם? אבי זכרונו לברכה, היה הריאות שלו נגמרו ככה, וחודשיים וחצי האחרונים היה בטיפול נמרץ. ואז לא עניין אותי כלום, הייתי נמצא בבית חולים. רק אם אני קצת צריך לישון. חוץ מזה, הייתי מוכן להפסיד את כל העולם. כל מה שיש לי. הודעתי לכולם, לא מתעסק בכלום, נמצא בבית חולים. למה? הייתי לוקח קצת קרח, יש לו מכונת נשמה, עשינו לו קצת על הלשון, שנייה נחת רוח. היה שווה לי הכל. שנייה נחת רוח לעשות לו, שווה הכל. מה הייתי אין? עלול להפסיד פה, והפסיד פה, והפסיד פה, ולא בישיבה, ולא זה. לא מעניין אותי. זה לא עולה בשם בכלל, זה לא שיקול, זה לא נקודה. מה אתה רואה? שהאדם אוהב באמת, הרצונות האישיים מתפתלים. שהוא אוהב זה אומר, כל כולי בשביל השני. אם אדם יגיע לאהבת השם על ידי עבודה, שיתחיל בעבודה שדיברנו היום, לאט לאט הוא ייפטר מהרבה רעלים, רעלים רוחניים, וזה תענוג כשאדם נפטר מזה, זה תענוג. אז ברגע שהאדם מתחיל לעבוד ומתקדם, לאט לאט, אם נזכה, יגיע לאהבת השם, שיש בזה כמה מדרגות גם בדבר הזה, יגיע לאהבת השם, אז הוא יעשה הכל בשביל הבורא, כי זה בוער בו. הרצונות שלי לא עולים בשם, מעניין אותי, רצון הבורא, אני אוהב את הבורא, אני מוכן למסור את עצמי בשבילו. ואז הוא יהיה בדבקות, והאור יימשך אליו והנאה תבוא ממנה. הנאה גדולה ביותר. זאת תהיה אבל הנאה אמיתית, תענוג אמיתי. אבל זה לא יהיה תענוג גשמי, זה יהיה רק רוחני. אי אפשר ליהנות גשמית בשביל השם. אין מושג תענוג גשמי, יש רק תענוג רוחני. רק שנייה, שנייה. כשאתה אוכל עוגה טעימה, מה נהנה? הלשון שלך? לא. הלב. יש לך הנאה מהטעם, התענוג מתלבש בפה. כשאתה רואה נוף יפה, מה נהנה? העיניים? לא. הלב נהנה, רק התענוג מתלבש בעיניים. כשאתה לומד פה סוגיה בעיון לעומק ונהנה, השכל נהנה? לא. התענוג מתלבש בשכל, אבל את ההנאה אתה מרגיש בנפש, בלב. אתה מריח טוב, ריח טוב. לא אף נהנה, התענוג מתלבש רק באף. אתה שומע הרצאה טובה או מוזיקה טובה, התענוג מתלבש רק באוזן, אבל מלכות היא זו שנהנית. הספירות העליונות יותר, שם מתלבש האור, התענוג במלכות, שזה הלב. מובן, אין מושג של הנאה, תענוג גשמי, במיטת המלכים, מה שנקרא שקדוש ברוך הוא מחריב עולמות, הרבה טועים בזה, חושב שחס ושלום כמו ארכיטקט שמחריב עולמות ממש, גשמיים, שטויות ובלים, הכוונה תהליך שהיה בעולם הניקודים. אז שם נכנס בקליפה, בטומאה, ברצון לקבל נהיר ודקי. אור דק, אומר הזוהר הקדוש הרי הקדוש. למה? שאדם יוכל לחיות. מה זאת אומרת? אם הכלל הוא שכל עוד אדם לא מזדכך, האור לא מאיר בו, נכון? לא מאיר בו, אין תענוג. אין תענוג, אדם יוצא להתאבד. אדם חייב שתהיה לו איזושהי שמחה בחיים, שלו מוטיבציה לחיות, שירצה להתקדם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? במיטת המלכים הכניס נהיר ודקיק בקליפות. מה זה קליפה? רצון לקבל. יש איזושהי הערה דקה קטנה ביותר. תיקח את התענוג הגשמי הגדול ביותר, זה רק נהיר ודקיק.
תחשוב מה זה אור, מי שזוכה לאור. נהיר ודקיק, כל תענוג הוא רוחני. נהיר ודקיק, זה הכל. אין לך כלום, לכן אין באמת תענוג בגשמי. אין דבר כזה. אלא מה? ילד חושב שישחק חמש אבנים, זה כל העולם. אז זה אנחנו ילדים. כנראה הגלידה, זה כל העולם. זה ההנאות שיש. מי שעובד את השם באמת, מי שעובד את השם באמת, אז יכול לזכות באמת. אבל במשל, הרב אמר שהמלכות היא כן צריכה ליהנות, אבל באמת להשפיע, נכון? לא. מלכות רוצה לקבל לא על מנת ליהנות. היא רוצה לקבל על מנת להשפיע. התענוג נמשך ממלא. כי כשאור קיים יש תענוג. אני רוצה עכשיו לבוא לאכול את הגלידה לשם שמיים. לעשות נחת רוח לבורא. אני רוצה לכוון כוונות הארי. לא יעזור לי כלום, בסופו של דבר איזושהי הנאה תימשך אליי. אני לא מתכוון לזה, אני לא רוצה את זה. זה יבוא ממלא, אבל זה צריך לבוא ממלא. אדם צריך להיות בשמחה. אדם צריך להתענג על השם, וזה הוא נולד, אומר המצוות ישרים. אבל זה יבוא ממלא. לא שאני פועל בשביל להשיג את התענוג. מי שפועל בשביל להשיג את התענוג, לעולם לא יהיה בשמחה. למה? הוא כל הזמן מתמקד בחיסרון, יש לו מנה ארצל 200, לעולם לא יהיה לו סיפוק. לעולם לא יהיה לו באמת ענר. אם יהיה משהו רגעי, בית המילוי. הרב, במלכות אין בו לקבל על מנת לקבל? זו לא העבודה שלנו שנהפוך את עצמנו מ... מה העבודה שלנו? זה היה צמצום בית אחר כך, יש ניצוצי השפעה בבחינה דלת הזו. לכן עכשיו על ידי תורה מצוות אפשר לזכך את זה. יגיע לבחינה של השפעה. המהות, תינוק נולד, הכל רצון לקבל. תינוק, תן לי, תן לי, הכל הוא רוצה. אז אנחנו בשלב הראשוני של מלכות זה לקבל, אני רק לקבל נטו. אז לא את המלכות, אנחנו היום, מה... הרבה, מי שלא עובד על עצמו, במצב שכל כולו זה קבלה. על ידי שמתעסקים בהשפעה, לאט לאט מתקדמים. על ידי שאדם מתעסק בהשפעה. אדם יכול לפתוח גמח, יש לו 1,000 אנשים בגמח. עוזר להם, עוסק בהשפעה. למה? הוא רוצה כבוד, הוא רוצה הערכה, הוא רוצה זכויות בעולם הבא. הוא אומר, עזור, זה רשע. לב האדם רק רע כל היום. מה זה רע? רק לעצמו ראשי תיבות. אומר רבי שמעון, כל דאביד דגרמיו אביד. כל מה שהם עושים לתולה את עצמם עושים. מה זה נקרא רשע? רשע זה מי שמרשיע את השם. מה זה צדיק? מי שמצדיק את השם. אדם שהוא פועל לתועלת עצמו, מה אמרנו? הוא יש לו איסורים, נכון? אין אדם רואה נגעי עצמו, זה כלל. אדם לא רואה נגעי לעצמו. אם חז"ל אמרו את זה, זה חוק בל יעבור. אין מציאות אחרת. אם חז"ל אמרו את זה, אין אדם רואה נגעי עצמו. מה זה אומר? לא עלינו, אדם ירא שמיים, באים אליו איסורים. מה הוא אומר? כפרת עוונות, הכל לטובה, מקבל באהבה, מאיתו יתברך, הכל בהשגחה. בטח, בסכר הוא יודע הכל. בנבחי ליבו פנימה, אין אדם רואה נגעי עצמו. בנבחי בתת מודע, אם הוא צדיק, אם הוא לא צדיק, אז הוא ידבר ככה, אז שלום. אבל גם אם הוא צדיק, בתת מודע, למה הקדוש ברוך הוא מביא לה את היסורים? למה מגיע לי? בנבחי הלב פנימה. זה נקרא, רשע מרשה את השם. כי אין אדם רואה נגעי עצמו. למה באים היסורים? כי הוא מתמקד בחיסרון, ברצון לקבל. כל העולם ככה עובדים. טועים, מה מסתדר לי? לא, זה מאמץ גדול מדי, לא, זה קשה מדי, זה... לא, זה לא מסתדר לי. ככה העולם חושבים, וזה טעות. עכשיו היינו בסוכות, מה אומר הטור? למה חוגגים את חג הסוכות לא בניסן, יציאת מצרים? למה אתה עושה את זה בתשרי? פה מתחילה עוד מעט עונת הגשמים. אין טבע האדם לצאת הביתה לנוח בסוכה בחוץ. בניסן, טוב, נעים, יוצאים. אז זה לא ניכר לשם השם. אבל בתשרי, לא, בתשרי אין טבע אדם. אין טבע אדם, תצא.
לך נגד הזרם, לך נגד הטבע. חנכים אותך פה. העבודה לא על פי הטבע שלי. העבודה לך על פי נגד הטבע שלך. בזה תתקדם, תעשה לכבוד הקדוש ברוך הוא, לא לכבודך. מה? אני חושב שמעשיו. מה? ברוך הוא אומר, יש רואה שבין הלסורים, תשפט במעשיו. כן. תשפט לגיע עצמו, אולי שצחת לו. הגמרא אומרת תמיד, שאדם באים עליו יסורים, יפשפש במעשיו. ואם לא, לא מצא, יתלה בביטול תורה. זה קצת תמוה הגמרא הזאת. מה זה פשפש במעשיו? הוא לא ראה ביטול תורה. מה זה פשפש במעשיו? לא ראה ביטול תורה. אתם יודעים מה זה ביטול תורה? אם כבר מדברים, אז נסתה קצת. הגמרא במסכת בבא מציע בדף פ"ו עמוד א' מספרת על רבה. רבה היה מומחה בנגעים. ומספרת הגמרא שבשמיים היה מחלוקת בין הקדוש ברוך הוא לבין מטיבתא של מעלה. מי יושב במטיבתא של מעלה? כל גדולי הדור. מה הייתה המחלוקת? המחלוקת הייתה לגבי אם ספק בהרת קדמה ללבן או לבן קדם לבהרת. האם טהור או טמא? הקדוש ברוך הוא אומר טהור ורבנן אומרים טמא. כולם מבינים שהתורה ניתנה לשכל האנושי, וכמו שהיא נפסקת פה כך היא תיפסק, לא משנה מה האמת. כולם יודעים שהאמת עם הקדוש ברוך הוא. מה הבאים בעצם אומרים החכמים? טוב, אנחנו שכל אנושי, בשכל האנושי זה נתפס טמא, אז זה טמא. אמרו את מי נשאל? נשאל את רבה. ואז בדיוק רבה נפטר, ושהוא נפטר יצא וצעק, אמר טהור טהור. ראינו, גם בשכל האנושי זה צריך להתאפס כטהור ולא טמא. אומר הר"ן בדרשות הר"ן דרשה זין. אומר הר"ן, אז למה חכמים טעו? יתלו את זה בביטול תורה. מי? כל גדולי הדור. קצת משהו ביטול תורה, הוא כבר לא יכוון האמת. מפחיד הר"ן הזה. מפחיד. אז איך הגמרא אומרת שנתלה בביטול תורה? הוא לא ראה שהוא בטל תורה? פשפש מעשיו, לא ראה? אלא מה שהוא לא מצא זה בגלל שהוא ביטל תורה אחרי שאדם לא יודע את ההלכה, הוא לא יודע שהוא עושה עבירות, אז נתלה את זה בביטול תורה. זה העניין של הפשט. אבל בכל הגמרא כשאנחנו אומרים פשפש במעשיו שבאים עליו איסורים, הכוונה היא פשפש בתוכיותו. הגמרא בתענית מספרת שרבי אלעזר יום אחד למד טוב, הולך, רואה איזה אחד מכוער, אומר לו, ריקה, כמה מכוער אתה? אמר לו, לך תדבר עם מי שעשה אותי. רבי אלעזר הבין, טעה, התחנן לפניו שיסלח, לא סלח. זה היה אליהו הנביא, הלך איתו עד העיר, העיר אמרו לו, תסלח לו, סלח להם. מה היה שם? מה זה רבי אלעזר? הוא יבוא, יגיד, סתם יראה אדם, יגיד לו, תשמע, אתה מכוער? מי עושה דבר כזה? מי עושה דבר כזה? האדם, השפן שבשפנים לא עושה דבר כזה. רבי אלעזר? מה הגמרא מספרת עליו במציע? הגמרא אומרת שכשנפטר רבי אלעזר, אז רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, רצה להתחתן עם אשתו של רבי אלעזר, אמרו לו, כדי שישתמש בו קודש, ישתמש בו חול. אז מה רבי אלעזר? אלא רבי אלעזר, על פי הפנימיות, הוא זיהה נקודה של רצון לקבל. הוא זיהה נקודה של רצון לקבל בתוכיותו. אמר לו, כמה מכוער אתה. ריקה זה ריק, רצון לקבל זה ריק, זה כלי מלא חיסרון, זה מכוער. עוד מחמור. אפילו בעולם של אחינו הטועים, יש מושג של אגואיסט. אצלם זה ברמה אחרת, אצלנו זה יותר דק, אבל גם שם, אחד שרק פועל לטובת עצמו, זה מכוער, זה דוחה, לא אוהבים את זה. גם שם לא אוהבים את זה. אפילו שם לא אוהבים את זה. אצלנו זה ברמה יותר דקה בעבודה פנימית. שם זה בדברים חיצוניים. אז כל התהליך שם היה של העניין הזה, שמי שעשה שהדבר הזה הוא נצרך, הוא הכרח שאת הרצון לקבל את זה.
אבל שהוא חשף איזושהי נקודה. הצדיקים תמיד עובדים על הפנימיות של עצמם, מבקרים את עצמם. לכלל זה לא עבודה טובה, כי אדם עלול להישבר מזה. אבל אדם שבמדרגה אז עובד על העניין הזה, אז גם שם יפשפש, יפשפש ועשה. אז יש שם פשט, אלא איפה העבירות וזה, לא סתם באים מסורים. אבל גם אם אדם כל כולו, הוא לא עושה עבירה מעשית, אבל הוא פועל על מנת להנות, יהיו לו איסורים. לבדי שיהיו לו איסורים. מה זה אדם נוגע אצל עצמו? אדם נוגע אצל עצמו זה בעשה חדת, אם הוא מתבונן לו, ודאי שהוא יוצא פגמים. אדם מתקדם. אדם שעובד מתקדם. 100%. אחרי שהיה לנו פה בריאת עולמות, נרצו לנו הרבה מדרגות. הרבה מדרגות רוחניות. למה? זה סולם, זה סולם לעלייה, תעלה במדרגות, אי אפשר לקפוץ, לכן יש מדרגה מדרגה, לכן יש הרבה עולמות והרבה מדרגות רוחניות, כי אדם עולה מדרגה מדרגה. אדם שעובד הוא מתקדם, 100%. האדם מתקדם, יהיה לו שמחה. גם זה 100%. כן. זה מצוין, מי אמר זה בעיה? אדם נולד להתענג על השם, שזה הוא בא לעולם. אם הוא מחפש הנאות, זו בעיה. כשהוא מחפש הנאות, הוא מתמקד ברצון שלו, בחיסרון שלו. כל אדם שיתמקד בחיסרון של עצמו, יהיה ביסורים. לעולם הוא לא ימלא אותו. לעולם לא. אולי לשבריר שנייה. אבל לעולם הוא לא ימלא את החיסרון. הוא כל הזמן יהיה ביסורים. אדם נולד להתענג על השם. על השם, הכל לכבוד השם יתברך. כל פעולה צריכה להיות לכבוד השם יתברך. אדם יכול להיות אברך, ילמד כל הזמן יום ולילה, כל כולו לעצמו. נו, אז מה? הוא לא חושב על השם יתברך. אדם צריך לשנות. אני מדבר עם אשתי כך ועושה כך, זה לכבוד השם יתברך. יש לאדם הזדמנות להשפיע, תקפוץ על המציאה. פה אתה מתקדם. אבל אני עייף, זה לא נוח לי, זה קשה לי. קפוץ על המציאה. יש לך הזדמנות. תראה, אם אדם בא הביתה מיד יושב ולומד, וזה מוסכם עם אשתו, ניחא. אם לא, בא הביתה, הורה ערימת כלים. לא עשו כלים. הוא יכול להתמקד בחיסרון. מה עשית כל היום? מה זה הכלים האלה? שמה פה בבית? סקנה עם הילדים, היה שעה עם הילדים, היה משתגע. כל יום עם הילדים, משגעים אותה, ולא יודע מה, ועשתה, וכבשה זה. הוא מתמקד בכלים. סקנה יפה, מה אני אעשה אולי מחר, יפה כבר. מה זה עכשיו? הוא ב-8 בערב. היה יום עבודה. או אולי זה אברך, למד עד 10 בלילה, מ-9 בבוקר, בא אחרי יום לימודים, עייף, רוצה קצת להתאוורר. יש לך הזדמנות עכשיו, לך תעשה כלים. אל תגיד כלום. לך תעשה, אם אתה יושב ללמוד, ואשתך מסכימה, מסתדר, הכל טוב. אם לא, מה אתה עכשיו יושב רגל לרגל, רוצה עכשיו לא יודע מה. לך תעשה כלים, יש לך הזדמנות, פה אתה מתקדם. יש לך הזדמנות ללכת נגד הטבע, יש לך הזדמנות להשפיע. תעסוק בהשפעה. אבל הפעם אחת הזאת היא משפיעה? בא עכשיו הבעל הביתה, גם לאישה אפשר ללמד אותה. יש משהו לאכול? יש אורז במקרר. הוא בא 8 בערב, אחרי עבודה, אורז במקרר. מה? היא עייפה, כל היום הילדים גמרו אותה. יש לך הזדמנות להשפיע. תוציא, תחממי, תגישי. אני יודע שהעולם לא עובד ככה, כי העולם מרוכז בעצמו. העולם ממוקד בעצמו, באהבה עצמית, מנוח לי, אגואיסט מושלם. תראו כמה זה מכוער. מה אמר רבי אלעזר, ריקה, כמה מכוער אתה. מי שיסתכל מהצד, כמה זה מכוער. אבל פעם אחת זה לא עזר, מחר אני אהיה אותו דבר, מה זה משנה? מה? היום עשיתי את זה, היום קם לי יוסף שכילים. אחר, עוד דומה, צריך עוד אותו דבר. תדע לך, אני אגיד לך כלל, האישה הולכת אחרי הבעל. עכשיו, אתה יודע מה זה אומר? בלי אישה להציג. אם היא תראה כזה בעל, היא תעשה בשבילו פי כמה. באופן אישי, יש לך הזדמנות לראות את השם עוד פעם, לעסוק בהשפעה עוד פעם, תשמח. מה זה פעם אחד? יום יום בלבד, תתפלל.
שלוש פעמים ביום, במקום להיות בטלן, תעשה כלים. מה הבעיה? אם אתה לומד, אני לא מדבר, גם שפה צריך שאדם לומד, לפקוח עין. איפה צריכים אותו, איפה זה? לא להיות מנותק מהמציאות. אבל יש לך הזדמנות להשפיע, מי אמר פעם אחד? יום יום, כמה פעמים ביום? המנוף זה הרצון להתקדם. המנוף, כשאדם יושב שבוע וירשום איך אני כל מה שעושה זה בשביל לקבל חשיבות מהחברה, עד שהנפש שלו תסלוד מזה, תיגאל מזה, והוא ירצה להקיד זה, להוציא את זה, ואז הוא ירצה להתעסק בהשפעה. הוא יסלוד מהקבלה, יואב את ההשפעה. על ידי שאתה בוא ואדם עמל פה בתורה ומתאמץ ועוד יותר ועוד יותר, כופה את הרצון, עמל יותר בתורה לאט לאט, מתפלל בכוונה אפילו שהוא עייף, איכן הזה הדרך, לאט לאט, האדם יזכה, ברוך ענה לעולם, אמן לאמן. סך פה ברור. אמן לאמן, תשכח לעשה הקדוש ברוך הוא, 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 תשכח לעשה הקדוש ברוך הוא,